איריס אלקובי. איריס אלקובי. אני קצת מתרגמת ברוסית, בסדר? Добрый день, с нами Ирис Алькоби, галерея Цфат. Цфат город художников. И вот одна из галерей Ирис Алькоби. תגידי בבקשה, באיזה שנה את פתחת את העסק שלך? לפי שנה אני לא יודעת, אבל זה היה לפני 9 שנים. לפני 9 שנים. כן. לפני 9 שנים. ואת ציירת מילדות? כן, מילדות ציירתי. וזה התעורר אצלי בגיל 40 ככה. קצת פחות, כאילו זה התחדש אצלי. אז בת כמה את עכשיו? אני בת 48. וואו, את נראית כצעירה בכלל. תודה רבה, זה שווה את הכל. באמת. כן, אז כן, זה התעורר אצלי ככה, 38 וזה. אני חושבת שמי שמצייר, אז הוא נשאר צעיר אולי. תשמעי, יש בזה משהו, למה זה נפש בריאה כשמציירים. כן, כשמציירים זה באמת עושה טוב לנפש. זה מוצא חן לי בעיניי. זה שקדיה. שקדיה, עצים, איזושהי שקדיה וצפת. זה צפת, זה עיר עתיקה משהו אחר. וגם זה יפה, כל כך יפה משהו. תודה רבה. כל כך יפה. תגידי, מה היה הקשיים שלך כשאת פתחת את העסק? תראי, בהתחלה עוד לא מכירים אותך כל כך, וגם זה לא כל כך הלך בהתחלה, אבל לאט לאט צברתי קליינטים גם שחזרו. זאת אומרת, צריך לחכות עד שזה... בוודאי, בוודאי. כל ההתחלות הן קשות. הבנתי. תגידי, אז מה היה קל? מה היה קל? קודם כל זה לא עבודה קשה כל כך. את יודעת, את באה, את נהנית, את עובדת, את גם נהנית. כן. נסף לכל, אז זה מתנה מהשם. לעבוד בעבודה שאת גם נהנית בה. וזה קל. כן. כל הכבוד. אני מתרגמת קצת. Я спросила, когда, во-первых, Ирис Алькоби. Ирис Алькоби. Я спросила у Ирис Алькоби, сколько ей лет, она говорит 48. Я говорю, вы, אני נראית ממש כ-28, 30. Ты переводишь. Я говорю, она выглядит очень молодой. Она говорит, когда человек рисует, это ему дает молодость, это ему дает... Человек занимается... Я спросила, что трудно было. Она говорит, трудно начало, пока вы познакомились. Что легко было? Ну, легко было то, что занимаешься любимым делом, ответила. Теперь я хочу спросить 100 000 рублей. תגידי, 8,000 שקלים ראשונים, כמה זמן לקח אצלך להרוויח? חודשיים, חצי שנה, כמה זמן בערך פלוס מינוס? 8,000 שקל בחודש? זה בהתחלה יותר, אבל ככה תמונות, יש לנו תמונות שעולים 3,000 שקל ו4,000 שקל. אז חודש אחד מספיק כדי ש... כן, מרגע שמיליתי את הגלריה וזה, אבל זה לא, זה עכשיו אולי מספיק, אבל כשאת פתחת, כמה זמן... לקח לי, תראה, אני פה לא לבד, יש לי גם שותף. יש שותף. יש שותף שהוא גדי דדון, שזה הציורים שלו, וביחד, עד שציירנו, עד שהכנו את כל החנות, ואת כל הציורים. עם שותף זה יותר קל, או שאת מוכרת, או שהוא, איזה שיש תנועה, איזה נכון? כן, הייתה תנועה כבר בהתחלה. אז כמה חודשים בכל זאת לקח לך? 2-3 חודשים? תגידי חודשיים, 3 חודשים. משהו כזה. כן, התחלנו להרוויח. ואז... אבל את יודעת שפה יש זמנים קשים גם, שאין אנשים ואין תיירים. אז יש זמנים שלא מוכרים טוב. יש זמנים שבכלל... ויש זמנים שברוך השם, כן. חורף פחות? כן, עכשיו או ש... חורף יש תקופות, גם כן לפני, אחרי דצמבר, בחודש דצמבר, יש קצת עבודה. קצת יש. ובקיץ יש עבודה, ובאביב מתחילה. אז תקופות... יש תקופות. תגידי, מה אתה היית מציע למי שיעשה עסק חדש? כן. מה ההמלצות שלך? איך
לבן אדם שרוצה לפתוח את העסק שלו, מה אתה היית נותנת המלצות? קודם כל, לחשוב טוב לפני, לראות מה, לאהוב את מה שהוא עושה. שיהיה לו את הסכום שהוא יכול להתחיל עם משהו, שהוא יהיה בסיס וזה. ויפתח באומץ, לא יחשוש. לא לחשוש. לא לחשוש, כן. להאמין, להאמין בעצמך ולהאמין במה שאתה עושה ולפתוח. המון תודה לך, המון תודה. תודה לכם, קיבלתי מחמאה שכיף היה לי. ממש כיף לנו היה להיות איתך, איזה תמונות יפות, ואיזה צעירות, באמת גיל 48.